אנחנו נרחיב לה, אנחנו נכניס לה, אין לה ברירה. אני מבקשת אין טוב לכלום. אני מסתדרת, אינני זקוקה למאום. שישה זאת נראית מסתדרת לבד. לסגור ותוכה נקודה. אמרתי שהיא מסתדרת לבד. לסגור עדה נולדה בתל אביב ב-18 למרץ 1933, בת ראשונה במושבה נהריה. עדה נפטרה בירושלים על שולחן הניתוחים ב-2 באוגוסט, בת 68, הייתה דמותה. עדה השאירה אחריה את אסיק בעלה, את בניה, אמיר, נועם ועידו. 34 שנים שירתה עדה את תלמידיה במערכת החינוך במדינת ישראל כמורה למלאכה. מקצוע שהיה אהוב עליה, מקצוע שלא הייתה מוכנה להחליף למרות הצעות שהיו לה להכשיר את עצמה כמורה למקצועות כלליים. תחילת עבודתה בטבריה, כבר בשנתה השלישית כתלמידה בויצו, נקראה לדגל ההוראה, ומאז עברה לא מעט תחנות בדרך. נהריה, בית ספר כצנלסון, בית ספר שבו הייתה לי אף הזכות להיות תלמיד שלה. בית ירח, רגבה, בית ספר ויצו, חטיבת הביניים שלנו כאן בנהריה, מכללת הגליל המערבי, סמינר למורות בנהלל, סמינר אורנים, ובכך סייעה גם עדה להעמיד דור המשך של מורות למלאכת יד. בכל המקומות עשתה את עבודתה במסירות אין קץ, ומתוך קנאות גדולה למקצוע אותו רכשה ובו השתלמה רבות לאורך כל השנים. במהלך עבודתה כאן בבית הספר שלנו הייתה לי הזכות להיות
גם מנהל שלה, ותמיד אזכור אותה כמורה מקצועית מאוד, ברוכת כישרון בצורה בלתי רגילה, שראתה בהוראה ייעוד, לא רק ייעוד מקצועי, אלא גם ייעוד חינוכי. עדה הייתה גם מתנדבת בנשמתה, ויעידו על כך קירות בית החולים בנהריה, יעידו על כך הגמלאים אשר להם העבירה עדה לאחר פרישתה חוגי תפירה. הייתה לעדה קשת רחבה של עיסוקים נוספים, כמו ההשתתפות בחבורת הזמר גלי שיר בקריית ים יחד עם אסיק ובחבורות זמר נוספות. גם לאחר יציאתה לגמלאות חיה עדה חיים מלאים ותוססים. היו לנו שיחות לא מעטות על כך בכל מיני הזדמנויות כאשר פגשתי אותו. אני מבקש לסיים בקטע מתוך ספר משלי פרק ל"א, שירת אשת חיל, שמצאתי בה קווים מאוד מאוד אופייניים לעדה ולמשפחתה, המטאפורות שמופיעות בשירת אשת חיל הן עובדות חיים אצל עדה. אשת חיל מאמצע ורחוק מפנינים מכרע, בטח בלב בעלה ושלל לו יחסר. גמלת הוא טוב ולא רע כל ימי חייה, דרשה צמר ופשתים ותעש בחפץ כפיה. הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק לנערותיה. זממה שדה ותיקחהו מפרי כפיה נטעה כרם, חגרה בעוז מותניה ותאמץ זרועותיה. טעמה כי טוב סחרה לא יכבה בלילה נרה, ידיה שלחה בקישור וכפיה תמכו פלך. כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון. לא תירא לביתה משלג כי כל ביתה לבוש שנים, מרבדים עשתה לה, שש וארגמן לבושה. נודע בשערים בעלה בשבטו עם זקני ארץ, סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לה כנעני, עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. צופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל. קמו בניה ויאשרוה, בעלה ויהללה. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. יהי זכרך ברוך. השיר הזה כתב נועה, ואני קורא אותו גם בשם של עידו ובשם של נועה. אמא, אמי זיכרונה לברכה, לא הייתה צדקת גמורה, אבל הייתה רודפת צדק וחרו לה עוולות. הייתה בה אהבה לאנשים חסרת גבולות, ללא הבדל של מין או השתייכות, וגם אם המילה הזאת תמיד הייתה, נדמה שהיא המציאה מחדש את המילה אנושיות. היא הייתה בת אנוש, חמת מזג, יצירתית וחרוצה, יצרית כשערה, והיא ידעה תמיד לתת, ולא שלא רצתה לקחת, אבל לא תמיד ידעה איך לקבל בחזרה. אני רוצה להודות לך על ילדות נפלאה שהענקת לי, על שלימדת אותי להתפעם סתם מסביון נשוב, להריח פטריה ביער ולהתמוגג, או להיות מוקסם מרשת עכביש נוצצת טל. היה באם הים של אהבה שהעניקה לכל יקיריה, והוא היה עמוק והיו לו פנים גועשות. הים הזה עכשיו הוא שקט, אבל לא הולך מאיתנו. הוא יישאר בנו כמו הזיכרון שלה,
כצידה לשנים ארוכות.